אודי, לא, אני פשוט לא רוצה שתחשבו שאני כפויה טובה או משהו. אני באמת מודה לכם על העונות המדהימות והמרגשות. באמת שזה עשה לי טוב, אבל פשוט, אתה יודע, אני התקדמתי הלאה. אני עם טלנובלות גמרתי. די. לרשותכם. אנחנו עוד נראה, נדעתיים. אנחנו עוד נראה. מה קרה לך? מה זה? מה שאני גמרה עם טלנובלות, אז אני חושבת שזה מתאים.